פרק ג' ויקם אלישיב הכהן הגדול ואחיו הכהנים ויבנו את שער הצאן, המה קידשוהו, ויעמידו דלתותיו, ועד מגדל המאה קידשוהו, עד מגדל חננאל. ועל ידו בנו אנשי ירחו, ועל ידו בנה זכור בן אמרי. ואת שער הדגים בנו בני השנאה, המה קרוהו, ויעמידו דלתותיו, מנעוליו ובריחיו. ועל ידם החזיק מרמות בן אוריה בן הקוץ, ועל ידם החזיק משולם בן ברכיה בן משזבאל, ועל ידם החזיק צדוק בן בענה, ועל ידם החזיקו התקועים ואדיריהם, לא הביאו צברם בעבודת אדוניהם. ואת שער הישנה החזיקו יוידע בן פסח ומשולם בן בסודיה, המה קרוהו ויעמידו דלתותיו ומנעוליו ובריחיו. ועל ידם החזיק מלטיה הגבעוני וידון המרונותי, אנשי גבעון והמצפה, לכיסא פחת עבר הנהר. על ידו החזיק עוזיאל בן חר היה צורפים, ועל ידו החזיק חנניה בן ארקחים, ויעזבו ירושלים עד החומה הר רחבה. ועל ידם החזיק רפיה בן חור, שר חצי פלך ירושלים. ועל ידם החזיק ידיה בן חרומף ונגד ביתו, ועל ידו החזיק חתוש בן חשבניה. מידה שנית החזיק מלכיה בן חרים והשוב בן פחת מואב, ואת מגדל התנורים. ועל ידו החזיק שלום בן הלוחש, שר חצי פלך ירושלים, הוא ובנותיו. את שער הגיא החזיק חנון ויושבי זנוח, המה בנוהו ויעמידו דלתותיו, מנעוליו ובריחיו, ואלף אמה בחומה עד שער השפות. ואת שער האשפות החזיק מלכיה בן רחב, שר פלך בית הכרם. הוא יבננו ויעמיד דלתותיו, מנעוליו ובריחיו. ואת שער העין החזיק שלון בן כל חוזה, שר פלך המצפה. הוא יבננו ויתללנו ויעמיד דלתותיו, מנעוליו ובריחיו, ואת חומת ברכת השלח לגן המלך ועד המעלות היורדות מעיר דוד. אחריו החזיק נחמיה בן עזבוק, שר חצי פלך בצור, עד נגד קברי דוד ועד הברכה העשויה ועד בית הגיבורים. אחריו החזיקו הלוויים רחום בן בני, על ידו החזיק חשביה שר חצי פלך קעילה לפלקו. אחריו החזיקו אחיהם בבי בן חנדד, שר חצי פלך קעילה. ויחזק על ידו עזר בן ישוע, שר המצפה, מידה שנית מנגד עלות הנשק המקצוע. אחריו החזיק ברוך בן זכאי, מידה שנית מן המקצוע עד פתח בית אלישיב הכהן הגדול. אחריו החזיק מרמות בן אוריה בן הקוץ, מידה שנית מפתח בית אלישיב ועד תכלית בית אלישיב. ואחריו החזיקו הכהנים אנשי הכיכר. אחריו החזיק בנימין וחשוב
נגד ביתם. אחריו החזיק עזריה בן מעשיה בן ענניה אצל ביתו. אחריו החזיק בינוי בן חנדד מידה שנית מבית עזריה עד המקצוע ועד הפינה. פלל בן עוזאי מנגד המקצוע והמגדל היוצא מבית המלך העליון אשר לחצר המטרה. אחריו פדיה בן פרעוש, והנתינים היו יושבים בעופל עד נגד שער המים למזרח והמגדל היוצא. אחריו החזיקו התקועים מידה שנית מנגד המגדל הגדול היוצא ועד חומת העופל. מעל שער הסוסים החזיקו הכהנים איש לנגד ביתו. אחריו החזיק צדוק בן אימר נגד ביתו, ואחריו החזיק שמעיה בן שכניה שומר שער המזרח. אחריו החזיק חנניה בן שלמיה וחנון בן צלף השישי מידה שני. אחריו החזיק משולם בן ברכיה נגד נשקתו. אחריו החזיק מלכיה בן אצוריפי עד בית הנתינים והרוכלים נגד שער המפקד ועד עליית הפינה. ובין עליית הפינה לשער הצון החזיקו הצורפים והרוכלים. ויהי כאשר שמע סנבלת כי אנחנו בונים את החומה, וייחר לו וייחעס הרבה וילעג על היהודים. ויומר לפני אחיו וחיל שומרון ויומר, מה היהודים האמללים עושים? היעזבו להם? היזבחו? היחלו ביום? היחיו את האבנים מערמות העפר והמה שרופות? וטוביה העמוני אצלו ויומר, גם אשר הם בונים, אם יעלה שועל ופרץ חומת אבניהם, שמע אלוהינו כי היינו בוזה, והשב חרפתם אל ראשם, ותנם לביזה בארץ שביה. ואל תחס על עוונם, וחטאתם מלפניך אל תמחה, כי הכעיסו לנגד הבונים. ונבנה את החומה, ותקשר כל החומה עד חציה, ויהי לב לעם לעשות.